יש לנו כאן דוחון קטנטון של 10 סטודנטים, שכאן מחולק לי לפי מחלקה ומיד נדבר עליה, והציונים שלהם, ואני רוצה לקבל ממוצע לתלמיד וממוצע למקצוע. טיפ ידידותי שלי זה פשוט לסמן ולהבדיל בין הנתונים שלי לבין החישובים שלי, כדי שיהיה לי יותר קל. אוקיי? אני מתחילה בזה שיש לי כאן ריק, בלנק. אין לי 0, אין לי מינוס, אין לי 1, אין לי חצי, יש לי בלנק, ריק. רואים? אין כאן כלום. ריק לגמרי. אני מסמנת את מקצוע האנגלית עד למטה, מקום לתשובה, ממוצע, קליק אחד. אם אני אסמן עכשיו הכל שמאלה, מה יקרה לי? הוא יעתיק לי את כל הנתונים. קונטרול Z, ביטול פעולה אחרונה, לא עשיתי שום דבר. אני צריכה לסמן רק את הפונקציה שלי, רק את C23. איך C23, דרך אגב, אם קפץ לי מ-12 ל-23? מה יש לי כאן? אתם רואים את שורת המספרים? לא. ועכשיו? ועכשיו? יופי. אז אתם רואים שכאן אני בשורה מספר 12 וכאן אני בשורה מספר 23. מה קרה לי כאן? יש לי שורות מוסתרות. בסדר? קליק ימין, הסתר, או קליק ימין, בטל הסתרה. בסדר? במקרה הזה. אני מסתירה שוב, אבל רק תשימו לב. הסתרתי יותר מדי. רק שתשימו לב שבין 12 ל-23 משהו שם מתחבא לי. בסדר? פתאום אם משהו לא מסתדר. ממוצע למקצוע, סימנתי וקיבלתי. שוב, אם אני מסמנת את הכל, משאירה את הסימון וגרור שמאלה, מה יקרה לי? יפה. העתקת נתונים אני לא רוצה. קונטרול Z, ביטול פעולה אחרונה. אני עומדת רק על הפונקציה שלי, C23, ורק אותה אני גוררת מהפינה השמאלית למטה, לאורך כל שאר הנתונים שלי. את הממוצע הראשון, את הסכום הנמוך ביותר, אני צריך לבחור, נכון? ואז מעתיק. אתה לא מעתיק, אתה גורר. גורר. כן. אבל את הראשון אני... פעם אחת. כל פונקציה הכי מורכבת, הכי מסובכת, פעם אחת. פעם אחת וגרירה. Okay. עכשיו אני מבקשת את הנמוך ביותר, פונקציית מינימום. אני עומדת על התא כדי לבחור את התחום של המספרים, של השורות. בסדר? כדי לא להכניס לבפנים גם את הממוצע. אני עומדת על, מבקשת פה מינימום, הוא שואל אותי מאיפה לאיפה, אני אומרת לו את זה. 4 עד 12, Enter לאישור פעולה. מה זה הסימון הירקרק הזה כאן בפינה? אתם רואים בפינה ירוק משהו? מה הוא אומר לי? הנוסחה השמיטה תאים סמוכים. זאת אומרת, הוא אומר, גם אם לא שמתי לב ל-12-23, אומר לי גברת, יש כאן משהו שהיא לא ספרה. אני אומרת לו שהכל בסדר, ותתעלם, והכל בסדר, הירוק שלי נעלם. למה לי זה לא עשה? כי לך אין תאים מוסתרים, אין לך שורות מוסתרות. הבנתי. אני לוקחת אותו שמאלה, רק את C24. ויש לי את הנמוך ביותר, שימו לב שגם כאן, אני מקבלת מה? את ההערה, את הסימון הירוק שיש לי הערת הזרה. משהו פה לא 100%. הציון הגבוה ביותר, אני מבקשת את המקסימום, מאיפה לאיפה, אני אומרת לו מכאן חבוב, וגוררת רק את C25. אוקיי? ממוצע לתלמיד, כמו שעשיתי לרוחב, אני יכולה לעשות לאורך, מסמנת את הכל ומבקשת ממוצע. אם אני אגרור ככה, כי לי יש יותר נתונים, הם מוחבאים פשוט. אם אני אגרור ככה, כל הנתונים שלי יועתקו. אני מסמנת רק את H4 ואותו אני גוררת. בסדר? עכשיו אני רוצה שתכירו פונקציה מתוקה ונחמדה שקוראים לה count blank. מה count blank עושה? כשמה כן היא, סופרת מה? ריקים. אז אני מתחילה את הפונקציה שלי ב שווה והמקלידה count איזה blank.
בוחרת. מה הפונקציה עושה? מונה את מספר התאים הריקים בטווח תאים שצוין. זאת אומרת, היא סופרת את מספר התאים הריקים, איפה? איפה שאני אגיד לה, בטווח שאני אגיד לה. אני לוחצת על טאב. הפונקציה היא שווה count blank, מה יש לי בסוגריים? range, טווח, מה הטווח? זה. בסדר? אני משתמשת בטאב כדי לאשר את הפונקציה, ואז אני גוררת הלאה. לא, תבדקי אבל. אם אני אמחק כאן את הכל, תואר את הייתי? אם אני אמחק כאן את כל הנתונים שלי? משתנה בהתאם. בסדר? תמיד היא משתנה בהתאם. שם הפונקציה count blank, לספור לי ריקים.